וכזה יפה. מנה כזאת מיוחדת עוד לא יצא לכם איתום. חינקלי פטריות בפטרה. מתחילים עם בצל, פטריות, ירוקים, קוצצים את הכל ושמים בבול אחד, עם פלפל חריף, בצל ירוק. לוקחים את כל הירקות ומתחילים להקפיץ. זמן שאנחנו מקפיצים את הירקות, השארתי לכם את הרעש הכי טוב ביקום. אפשר לעשות עם זה מדיטציה, להירגע, ובעתיים אני לשירותכם כמובן תואמת את האוכל, והקרבה הזו לגמרי השתלמה כי זה היה פשוט מושלם. הגענו לרגע האמת, הקיפול של החינקלי. תראו איך היא לוקחת את הבצק והופכת אותו ליצירת אומנות. זה ממש נראה כמו סוכריה. לשלב האחרון אנחנו לוקחים את החינקלי ומבשלים אותם במים רותחים עם מלח. 6 דקות והמנה מוכנה. לפני מבחן הטעימה, אנחנו עשינו למנה קצת בוק בת מצווה, ואיך אפשר שלא, תראו איזה מנה יפה, ועוד מול הנוף הזה. די, נו, זה בכלל חלום. הגענו למבחן הטעימה, ואני לא מגזימה כשאני אומרת את זה, שזה פשוט היה הביס האולטימטיבי. אתם לא מבינים איזה טעים זה היה, אני אוהבת לרקוד כשטעים לי, בסדר? כאן כבר נגמר ה-voice over, עכשיו זאת אני. עכשיו אתם בטח שואלים את עצמכם, למה בעצם החינקלי בצבע טורקיז? כדי לדעת את ההפרדה ביניהם. חוץ מזה זה גם הרבה יותר יפה. גם משתלב לי איכשהו לסוודר. אנשים שלא אוכלים עכשיו וינות, עוף, בשרים. גם אם זו אידיאולוגיה של טבעונות וגם אם זה משהו אחר. נכון שנמאס לכם לשבור את הראש? פה דואגים לכם. אני לא יכולה לאכול יותר. אני סבתי. טוב עוד אחד אחרון וזהו.